אני שוב מופיע כשד. היום אנחנו מדברים על למה קריפרים מפחדים מחתולים, אם לא ידעתם. אז שוב אותו אורח, אורי פה, תגיד שלום אורי. שלום. למה לדעתך קריפרים לא אוהבים בכלל חתולים? אני לגמרי לא יודע. האמת היא שבפעם הראשונה בסרטונים האלה גם אני לא יודעת את התשובה. אז זה סרטון מסובך. אז בואו נערוך על זה דיון קטן, אולי נמצא משהו. אוקיי, בואו נעבור על זה ככה. מה חתולים אוהבים לעשות? הם אוהבים להתלצק, הם אוהבים לפרוץ, והם אוהבים להתפנק גם. אולי זה בלי סיבה, אולי זה גם עם סיבה נגיד. כאילו קריפר מפחד מחתול שישרוט אותו, לא יודע מה. אז זו שאלה מאוד קשה. אם אתם יודעים, אולי כי נכון קריפרים הם שחורים? הם דווקא ירוקים. זה לא ידעתי, אני לא משחק בישראל. כן, אני לא משחק בישראל, אז אני יודע מה עכשיו משחק. אוקיי, זה האלה שמתפוצצים. כן, אני יודע. אז אולי הם מפחדים מהחתול שהוא גם מתפוצץ עליהם. וחתולים לא מתפוצצים עליהם. אבל אולי הם לא יודעים את זה. כן, אז... כן. התירוץ שלו היא זה שקריפרים לא יודעים שחתולים לא מתפוצצים. מוזר. טוב, מה ככה? תירוץ סוף. תשאירו כאילו את התשובות שלכם. ביי ביי.